לפני 5 שנים טיילתי בקמינו דה סנטיאגו, מעין טרק ארוך בין כפרים בספרד. אחת הבנות בחבורה העבירה לי מסרים די ברורים, ואני לא נהניתי לחיזורים שלה כמה וכמה פעמים. באחד הערבים לא הצטרפתי אליהם לסיבוב הקבוע של הברים והמסעדות. כשהם חזרו קצת שיקורים מהסיבוב שלהם, היא ניגשה לשולחן שישבתי בו וקראתי, התחילה לדבר איתי ולהקנית אותי על זה שאני כבד ושלא הצטרפתי אליהם, ואז פשוט משום מקום היא הרימה את החולצה שלה וחשפה בפני את השדיים שלה כשהיא מנענעת אותם קרוב לפנים שלי. לפני כמה שנים הייתי בטיול תרמילאים והגעתי לעיירת חוף קטנה. מצאתי גסטהאוס שהחדרים בו היו יקרים עבור אדם בודד, אבל בעל המקום הציע לי לפרוס את האוהל שלי בקומת הגג. הוא עשה רושם של אדם ממש נחמד, ואפילו נתן לי לישון שם כמה לילות בחינם, תמורת שמירה על הכלבים שלו וטיול איתם. היה בינינו שיח טוב. באחד הערבים יצאתי ממקלחת שהייתה צמודה לחדר שלו, וכשיצאתי הוא ישב כזה על המיטה וביקש שישב גם, ושהוא רוצה לדבר איתי. הוא התחיל להגיד שהוא ממש רוצה שאני אשאר לתקופה יותר ארוכה, שאעזור לו לנהל את העסק. הוא אמר שהוא מרגיש עליי דברים חזקים, ושאני בן אדם מיוחד. אמרתי לו תודה, אבל שאני מתכוון להמשיך לטייל. זה היה נראה שהוא בכלל לא מקשיב לי. טיילתי בדרום אמריקה, ואני יצאתי למסע של אופניים שנמשך קרוב לשנה. באיזה נקודה באמצע עברתי יום פידולים קשוח, היה חם, מלא עליות, וגם הנוף לא היה הכי מעניין. עצר לידי רכב שהתלהב מזה שאני מטייל על אופניים, הוא היה ממש נחמד והציע לקחת אותי חלק מהדרך. בעבר תמיד צירבתי, אבל באותו יום באמת שכבר הייתי מוטש, וההצעה שלו באה לי בטוב, אז עליתי איתו. אחרי כמה דקות של שיחת חולין, הוא התחיל להגיד לי דברים כמו, וואו, מה הייתי עושה לגוף שלך? במהרה הדברים שלו התחלפו ליותר נועזים, והוא ביקש שנעצור באיזה מלון ונשכב. השיא היה כשהוא הראה לי שיש לו במושב האחורי עם הצ'טה, ואמר לי שהוא יכול להכריח אותי לעשות את זה איתו, אבל הוא מעדיף שאני אהנה. באותו רגע הבנתי שהמצב יכול להידרדר במהירות. הייתי מופתע מאוד. התעשתתי די מהר, אמרתי לה שהיא שיכורה, ושכדאי שתלך לישון. היא חיסתה בחזרה את החזה שלה והלכה משם. מצד אחד חששתי ממנו מאוד, ומצד שני לא רציתי לעשות איזה צעד שיגרום לו להתעצבן ולנהוג באלימות. אז שמתי פוקר פייס, שיחקתי אותה כאילו הצעות שלו לא מטרידות אותי. בראש שלי כל הזמן חשבתי שעדיף שישאיר אותו עם הספק בשביל שנגיע למקום שבו הוא אמר שיוריד אותי. סבלתי אותו ואת הדיבורים שלו במשך משהו כמו 10 דקות. אז זה גם לנקודה, ירדתי מהרכב והוא המשיך עם ההצעות. שיחקתי אותה קול עד לרגע שהורדתי את כל הציוד מהרכב, ואז אמרתי תודה ורחבתי משם. באיזשהו שלב הוא רחן מעליי והתחיל לנשק אותי. מהכובד שלו נשענתי אחורה על המיטה. הוא ביקש רק קצת, רק קצת, והמשיך לנשק אותי. הוא הוריד את המכנסיים, והאמת שהכל קרה מאוד מהר. הייתה חדירה שלא רציתי בה. הוא סיים וקם, ולא אמר אחר כך כלום. חזרתי לאוהל, ואחרי שעה בערך באמצע הלילה, ארזתי את כל הציוד שלי, תוך כדי שהוא ישן, והסתלקתי משם. אני זוכר שרחבתי בחושך, ואחרי שעה או שעתיים התחילה פתאום זריחה, ורווח לי שאני כבר לא נמצא במקום הזה. איך הרגשת כשקראת? צער. הרגשתי צער, ו... יכולתי קצת להרגיש כאילו זה אני. נזכר במשהו שאף פעם לא קרה. יכולתי להרגיש איך אני קופה ואיך אני לא יודע להתמודד עם הסיטואציה. הסיטואציה עצמה בתוך הרכב מאוד מלחיצה. כאילו זה לא... גם אין אפשרות לברוח, גם בן אדם נמצא כאילו עם נשק, כאילו עם מצ'טה. גם זה מדינה זרה. זה חוסר אונים. פשוט סיטואציה, כאילו מה היא יכלה לעשות? לא לעלות איתו. כאילו לרכב, לא להיות בסיטואציה שכל כך לבד ופגיעה, אבל אפשר להבין אותה, שהיא שמחה על בן אדם שפשוט יהיה בן אדם ולא
יאיים עליה בהטרדה ומעבר להטרדה על אונס ורצח. מה גרם לך לחשוב שזאת עדות של אישה? משהו ב... בקו מחשבה אולי. אני חושב שרוב הגברים לא היו משחקים אותה כאילו הכל טוב כדי שהבן אדם לא יעשה לי משהו. כאילו, משהו בחשש. גבר לא היה מתנהג ככה, גבר פשוט היה... או שהיה שולח, תלוי מי, כן? או שהיה שולח לו משהו לראש, או פשוט היה אומר לו כאילו, לא, זה לא מתאים, ובזה זה היה נגמר. לא יודע, זה נשמע לי מצלק בכל מיני רמות. מה לדעתך אפשר לעשות נגד מקרים כאלה? אני פשוט חושב שזה תהליך נורא ארוך. מול כל אחת ואחד מאיתנו יש תפקיד ב... במקום הזה, התפקיד שלי זה להגדיר מחדש גבריות בצורה שהיא לא פוגענית. אני חושב שזה, יש לנו הרבה חינוך מחדש לעשות, גם של גברים וגם של נשים. במובן המיידי זה נראה לי שאיש או אישה שנמצאים במצב שהאיש הזה היה, ומרגישים חסרי יכולת. אני חושב ששם תחושת מסוגלות היא חשובה. אנשים צריכים לדעת שזכותם להיות מוגנים.